לפי חוק החרם שעבר, אמורה המדינה לשלול הטבות מס מתורמים לארגון אמנסטים, אבל כתבתנו טל מאיר, זה לא קורה והארגון ממשיך להכפיש את ישראל. נכון, הארגון ממשיך באמת להכפיש את ישראל בארץ ובעולם, והפעם הם עושים קמפיין תמיכה בנערה עייד תמים, מאותה נערה שתועדה כשהיא מכה ומקללת את חיילי צה"ל. הפעם הארגון מפרסם מכתב תמיכה בעייד תמים, היא הגיבורה כלשונם, והוא אומר להפעיל לחץ על ראש הממשלה נתניהו לשחררה ממעצר, אבל האמת, דנה, אנחנו צריכים להסתכל על זה כמכלול. אנחנו מכירים את ארגון אמנסטי, אותו ארגון שיש לו אג'נדה מאוד מאוד מסוימת, הוא תומך בסרבני גיוס, הוא קורא להחרמת מוצרים מיהודה ושומרון, ולכן אין כמעט ציפיות מהם. הנושא כאן הוא נושא חוק החרם, אותו חוק שהוא עבר כבר בשנת 2011, לפני 4 חודשים. השר כחלון אמר שהוא יכיל אותו על ארגון אמנסטי לראשונה, אבל בשטח דבר לא השתנה, וכאן עולה באמת השאלה לגבי המשמעות של חוקים שעוברים בכנסת, אבל לא נאכפים, השרים מאוד מתהדרים בהם, אבל בשטח לא קורה שום דבר. בואי נשמע מה יש לעורך הדין יפעה סגל ולשי גליק, מנכ"ל בצלמו, לומר. לצערי, ארגון אמנסטי וארגונים אחרים תומכים בחרם ומקבלים מימון ממשלתי, למרות החוק שמסמיך את שר האוצר למנוע מהם כל מימון ממשלתי ובפרט הטבת מס. אני קורא לשר האוצר לשבת מיד ולחתום על התקנות שמונות מימון ממשלתי מארגונים תומכים חרם. בשורה התחתונה אנחנו רואים פה כשל מאוד חמור ורציני. הסעיף אותו, סעיף 46 שמאפשר להם לקבל את אותו פטור, עדיין קיים, עדיין רלוונטי, ויש להם עדיין אפשרות להשתמש בו. אני מקווה שהדבר הזה יגיע לסיומו כמה שיותר מהר, ויפה שעה אחת קודם. ועכשיו לתגובות על? כן, אז אנחנו פנינו לשר כחלון, אבל לא קיבלנו תגובה עד לעכשיו. מארגון אמנסטי אינטרנשיונל ישראל נמסר, הדברים מדברים בשם עצמם. כן, והדברים בהחלט מדברים בשם עצמם. ארז, אנחנו רואים שבשטח החוקים האלה, כמו חוק החרם, לא נאכפים. וחבל מאוד. אנחנו צריכים ללמוד מהאמריקאים. טיילור פורס היה סטודנט אמריקאי שנרצח פה בישראל בפיגוע טרור, ומשפחתו מקבלת משכורת מהרשות הפלסטינית. את האמריקאים זה מאוד מעצבן, אז הם חוקקים את חוק טיילור פורס, שאומר שהרשות הפלסטינית לא תקבל אגורה מהאמריקאים, כל עוד הם משלמים משכורות למחבלים. החוק הזה עבר בקונגרס, הוא עכשיו בסנאט לפני הצבעה, ואני בטוח שהוא יאכף ברגע שהוא יעבור, כי אין משחקים אצל האמריקאים. אנחנו חייבים ללמוד מזה. יש חוק, קודם כל לאכוף אותו, מעבר לזה שמי שפועל נגדנו לא נותנים לו כסף. זה הדבר הכי ברור, הכי טריוויאלי. כן, זה טריוויאלי, אבל לא קורה בשטח. יכול להיות שבסופו של דבר החוקים האלה הם רק הצהרות לתקשורת, אבל זה בשטח מאוד, הם לא קורים? עצוב מאוד שרבים מהדברים שנעשים על ידי ממשלה, גם על ידי חברי כנסת, זה רק בשביל יחסי ציבור. זה דברים דקלרטיביים שאף אחד לא פועל באמת לממש אותם. זה רק מדינה מטורפת, מאשרת לאנשים לפעול כנגדה ומסייעת להם בלבצע את זה. חבל מאוד שזה קורה, צריך לעשות הכל כדי לעצור את זה. קצת פחות דיבורים, כן, ויותר מעשים בעניינים האלה, יהיה טוב לכולנו. כן, בהחלט.